הזמן עבר לקראת סוף שנת 1995, עובר לגוש עציון. המעבר הזה של החתמ"ר מאזור קבר רחל לגוש עציון יצר חיבור יותר חזק עם התושבים, וככה בעצם החתמ"ר ממלא את ייעודו בצורה מלאה. יש פה קשר אינטגרלי חזק בין הצבא להתיישבות. אני מרגיש שהקשר בין החטיבה לאזרחים הוא קשוב, וזה מפתח מאוד גדול. לפני 10 שנים, בדיוק בעונה הזאת, נודע לנו על חטיפת 3 הבנים. 18 יום צה"ל הנפלא מחפש, אין כזה דבר ש10,000 חיילים מחפשים 3 ילדים, אין מדינה בעולם שהייתה עושה את זה, רק בישראל. הערבות ההדדית, הקשר בין העם הוא כל כך חזק. יש לנו חיבה והכרת הטוב מאוד גדולה לצבא בכלל ולחתמ"ר במיוחד, בגלל שהם התגייסו בצורה מלאה לחיפושים. יש שם מפקדים שלא ישנו לילות בתקופה ההיא, אנשים שלא חזרו הביתה באותם ימים. הייתה משימה מאוד ברורה, אנחנו מחזירים את הנערים הביתה. והדבר הזה עבר אלינו מאוד חזק, נתן לנו המון כוח. ואיזושהי תחושה של ביחד, ביחד נצלח את המשימה הזאת. שוב אחים תופס אותי כשהבן שלי לומד במקור חיים, שזה הבית ספר שבו למדו נפתלי וגלעד, ואני גם עבדתי בו עד שנה קודם. כשחבר שלי מתקשר אליי ואומר לי, חסרים שני חבר'ה מהישיבה. ואני אומר לעצמי, טוב, בסדר, נרדמו באיזה מקום, הלכו לחברים, יהיה בסדר. יום עובר, יומיים עוברים, 3 ימים עוברים, שבועיים עוברים, ואני נטרף. משהו בתוכי, אני לא יכול לנשום, לא יכול לנשום. ואני מתקשר לחבר שלי, אלישע מדן, היום נקטעו לו 2 הרגליים, עכשיו בעזה, הוא איש מרשים מאוד, ידעתי שהוא כבר 2 שבועות בחיפושים. אמרתי, אלישע, איך אנחנו לא מוצאים אותם? הוא אומר לי, תשמע מוישי, כל הצבא, כולנו, באותו ואדי, ואדי בית כחיל, כבר 2 שבועות, אנחנו לא אותו ואדי. המודיעין אומר, השב"כ אומר, כולם אומרים שהם שם, ואנחנו 2 שבועות על אותו ואדי. אמרתי, אלישע, בוא נחשוב עוד פעם. ואנחנו פותחים מפה. אנחנו אומרים, בוא נחשוב בהיגיון פשוט כמו האויב. ואמרנו לעצמנו, אם היינו מחבלים, מה היינו עושים? כל השבת עבדו מאות אזרחים בבית, על המחשב, על האפליקציה, סימנו נקודות. הגענו במוצאי שבת ל-800 נקודות. תמיר ידעי, שהיה תת-אלוף, אישר. אמרנו לו, אנחנו רוצים שאנחנו נביא את הסיירים. תביאו חיילים להבטח אותנו, אנחנו נביא אנשים שביאים עם שטח. לקטים, אנשים שיודעים שאם יש קורי עכביש על מערה, אין מה להיכנס. שאם רואים שיח הפוך, כדאי להיכנס. ובעצם ביום ראשון בבוקר התחלנו לחפש בשיטה הזאת. באותם ימים הייתה עצרת גדולה מאוד בכיכר רבין, ואנחנו נסענו לשם, וראינו אלפי אנשים. פשוט שאנחנו לא מכירים, ובאו להיות איתנו באותה עצרת גדולה. כולם התפללו לשוב הבנים. בשני אחר הצהריים, אחד הסיירים שלנו, בחור מסוסיה, מסתובב ורואה בחלקה ליד שיח הפוך. והוא הולך, והוא מתחיל לחפור, והיד שלו נתקעת בגופה של אחד הנערים, ושם מצאו את 3 הנערים. לאחר כ3 שבועות מהחטיפה והרצח, נמצאו הגופות של הנערים כאן, באדמות של משפחת קוואסמה. ביום שני, ב1 ביולי, מבשרים לנו שנמצאו הבנים. זה היה משהו מאוד מאוד דומיננטי, התחושה הזאת של אסירות תודה עמוקה. והצד השני זה סוג של אחריות, שמשהו מהרוח הזה חייב להישאר בחיים. הרוח של הערבות, של האכפתיות, של הסולידריות, של הביחד. שני המקומות האלה, אסירות תודה ואחריות, הובילו לרצון להמשיך דברים הלאה. ניר ברקת, שהיה אז ראש עיריית ירושלים, עזר לנו לפקס את הכיוונים. דרכו התחלנו את פרס ירושלים לאחדות ישראל, שזה מקום שמנסה לזהות ולהוקיר אנשים שעובדים בתחום הזה כל השנה. בשיתוף עם בית הנשיא וארגון גשר בהתחלה, יחד הרימו את ההתחלה של הפרס, שהתרחב לפעילויות של יום האחדות. השנה הוא עבר בחקיקה, הוא נכנס לתוך הלוח הרשמי של מדינת ישראל. יש המון המון יוזמות שנולדו בתקופה ההיא, ומדהים שהם מתקיימים עד היום. הצבא הבין שהטכנולוגיה מאוד מאוד חשובה, אבל יש לה אזורים מתים.
שרק מי שקשור לאדמה, לשטח, לחשיבה פשוטה, יכול לראות אותם, כי הטכנולוגיה מסמטת עינינו. ואז הקימו יחידה שנקראת מרעול. מרעול זה מראה ומשעול. אז זו יוזמה שנולדה שם, בעצם בהצלחה שהייתה שם. ביום התשיעי או העשירי, מכיוון שהיינו פעילות פה באזור, אנשים פנו אלינו, מה עושים, מה עושים, מה עושים. ואז עלה הרעיון להיכנס ליער הזה, ואנחנו באנו איזשהו לילה לבדוק את המקום, נדיה ואני, והרגשנו שעצי היער מדברים אלינו. היה חושך מוחלט, זה היה 12 בלילה, ואמרנו, אם חס וחלילה לא מוצאים את הילדים, או שמוצאים אותם במצב שמצאו אותם, אז אנחנו ניכנס. ביום ה-18, כפה שכבר נודע בצורה רשמית שמצאו את החיילים, אז החלטנו, נדיה ואני, שהיום, עכשיו, עוד טרם הלוויה, אנחנו עולים לכאן לגאול את היער הזה. שעתיים אחרי זה מגיע מחט, המתיימים. מכיוון שאנחנו יודעות שביהודה ושומרון הכל נעשה על פי צהל, היינו במתח, מה הוא יגיד? איך הוא יתייחס? הוא הגיע, הוא היה מאובק כולו, 18 יום, כל האחריות הייתה עליו, העיניים שלו היו אדומות מחוסר שינה. שאל אותנו, מה אתם עושות כאן? אמרנו, אנחנו מנסות לתת תשובה ציונית חינוכית לאירוע. הוא חייך, ועל החיוך הזה אנחנו כאן. הוא בעצם לא אמר כן, הוא בעצם לא אמר לא. הוא הבין את הסיטואציה. ומאז אנחנו כאן, ולמחרת הגיעו לכאן מאות בני נוער, שאת כל הכאב, את כל הזעם, את כל התסכול, הוציאו פה בניקיון. לנקות, לנקות את השטח. החלטנו יחד עם הפעילים שבאו באותו לילה לקרוא לו עוז וגאון. יש פה מגדל עוז, גבעת עוז, אז התחברנו למקום גיאוגרפית. וגאון, כמובן, על שם שלושת הנערים, גלעד, אייל ונפתלי, השם יקום דמם. והמטרה של המקום הזה הוא בעצם להמשיך את הרוח הגדולה של שלושת ההורים. הרוח הגדולה של שלושת ההורים שעד היום הזה בעצם מלמדים אותנו להיות ביחד. אפשר לא להסכים, אבל את הביחד ואת החינוך לאהבת העם והארץ. הבנים לא איתנו. יש לנו חור גדול בלב מהרגע שהם נעלמו מחיינו. ואנחנו בוחרים להמשיך בחיים. הכוח של הסיפור הזה זה כי זה מזכיר לנו למה אנחנו מסוגלים. זה מפגיש אותנו במיטב שיש בתוכנו. זה בעיקר מזכיר לנו מי היינו בתקופה הזאת. ואלה מקומות שנותנים לנו כוח לדברים שאנחנו צריכים היום. זה קשר שלנו, זה קשר של לב, קשר של אהבה, קשר של משפחה.